אז עליתי על הרכב, התחלתי לנסוע לכיוון הבית. כל הדרך אני משלם לעצמי מה שאנחנו אומרים כולם בתפילה, הושיענו השם אלוקינו ויקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, שעל ידי שהאדם מבקש מהשם תושיע אותי, אני אודה לך אבא. אז התפללנו ממש השם, אמרתי לארגון שאני אעשה לך סעודה גדולה, אני לא יודע מה קורה בבית, אבל בבקשה השם אתן לך סעודה הכי גדולה שאני יכול. הכל בשבילך ריבונו של עולם, אני מודה לך, תודה לרבה השם. והגעתי הביתה, ואני רואה את אשתי ואת הילדים הבית, משתגעים, משתוללים, שואלים מה קרה, אני הולך לחדר. מגיע לחדר ואני רואה את הבן שלי נפטר. כולו היה כחול, כבר הזמן היה ממש מאוחר. ניסינו לעשות לו הנשמה, אבל זה כבר קרה בלילה, בשקט, דומיה ושתיקה. לא צייץ מילה, לא אמר כלום, לא היה חולה, לא קרה לו שום דבר. ועכשיו זו הנקודה הכי חשובה, אני רוצה להגיד לכם. מאדם אין דעת, אומר רבנו הקדוש, מה שאמר פה רב כל השיעור, יכול מהדברים האלה ליפול ולקרוס, ואני זוכר שכבר ב-30, ואנשים שלא הספיקו לנחם אותי והגיעו, והפילו אותי לעצמות, מנסים לנחם אותי הרב, והניחומים שלהם, מה אני אגיד לך? מה אני יכול להגיד לך? מה אני אגיד? ואני מחייך. מה אפשר להגיד לה? מה אנחנו הולכים להגיד משהו? אנחנו מבינים משהו? רבנו אומר שכל הדברים הזה חיסרון לדעת. אבל רבנו אומר לנו בתורה סמכי, עוד ג' שם, כמו רבנו, בית הגמרא במסכת פסחים, שהשם אחד ושמו אחד, עכשיו הוא לא אחד, אלא עכשיו מברכים על הרע דיין האמת, לעתיד נברך הטוב והאמיתי. אז אומר רבנו הקדוש, אם אתה מסתכל על התכלית, בסופו של דבר כולנו נגיע לתכלית הזה. אז אין לו חיסרון. הכל טוב. אז התחלנו להודות, כי הספר הראשון, ברוך השם, שהתחלתי בו את החיים שלי היה גן האמונה הרב. וישר רצתי לספר הזה. אמרתי שזה השלב שאתה צריך לדעת שאתה לא בוכה, ואתה לא מתבכי לאבא, במקרה הזה, כמה שזה קשה ובכינו וכאבנו. אבל לקחנו את כל הבכי ואמרנו, בנו שהבכי והדמעות האלה יהיו בשבילך אבא. לא יהיו בשביל הכאב שלי פנימה, אלא הכאב של השכינה הקדושה שלך. כי היא בוכה עלינו הרבה יותר משאנחנו בוכים עליה. אז את כל הכאב וכל הצער לקחנו לזה. ובדיוק הקדוש ברוך הוא רמז לנו, אני מלמד בתלמוד בבית ספר, כמה שבועות לפני זה, לימדנו הרב את הילדים על מות של שני הבנים של אהרון הכהן בבית הספר. ובדיוק העמדתי את הילדים בשאלה, שאלו אותי, הרב, יפה מדבר הרב, כל הכבוד, כאן דבר, שני הילדים של אהרון נפטרו, כאן להגיד ככה, הנה אהרון ממשיך לידום אהרון, ואהרון ממשיך לעבוד בבית המשכן, לא מפסיק. הילדים מתים, קוברים אותם, והוא ממשיך לעבוד, כי זה היה ימי המילואים. ואהרון שותק, לא מדבר, וזה שתיקה פנימית, זה לא שתיקה שאתה בפנים אותה רואים, זה שתיקה אמיתית, שמקבל את הדין באהבה, בשמחה. ודוד המלך עליו השלום, לקח את זה למקום אחר. דוד המלך, עם כל מה שעבר עליו, והאיסורים והקשיים, אמר, למען יזמרך כבוד, ולא ידעו. דוד המלך אמר, אני לא שותק. מה הרב אומר? השם אלוקיי לעולם מודק. ריבונו של עולם, נכון מה עברת אליו, ומה עשית לי, ואיזה דברים השתבח שמך לעד, אבל מה אני עושה? לא שותק, אבל אני לא יכול לשתוק. אז אני אשיר, כמו שהרב סיפר, הרקיד את הכבשים. דוד המלך רוקד, שמח. אז ברוך השם, אני קיבלתי על עצמי, השתדל לשנה הזאת, התחזקתי על יותר בהתבודדות, לקיים את העצות של רבנו הקדוש. בהתבודדות הקדוש ברוך הוריד לי ניגונים חדשים, וכל ניגון קשור לכאב שהיה לי בפנים על הבן שלי. ואני חייב לציין שהבן שלי הזה, זה לא הייתה נשמה רגילה. כבר קלטנו את זה, הוא נולד בשבועות, חג השבועות. ואחרי שנה, כעבור שנה שכבר ללכת, שהוא ידע כבר ללכת, פתח בריקוד בכל צליל ששמע. לא משנה אם הביטור גם היה עושה טין, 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 היה מתחיל לרקוד. כל צליל שעה שומע רוקד. אשתי הייתה מספרת, אשתי הייתה רוצה להגיד לי את זה, הייתה אומרת לי, רפאל, אחרי שהוא נפטר, היא באה ואמרה לי, תדע לך, שכל בוקר הוא הולך לחדר, ילד קטן בן שנה, תבין, היה גורר את הגיטרה מהחדר שלנו לסלון, כדי שאמא שלו תתן לו לנגן. והיה יושב וככה מנגן. ויום לפני שהוא נפטר, נתתי שיעור, וכשחזרתי מהשיעור, אז הוא שכב על הספה, ואיך שנכנסתי, אז הוא רץ אליי ועשה לי יא, תנגן לי בגיטרה. אז אמרתי לו, שמע יקרה מאוד מאוחר ישב, בעזרת השם אנגן לך מחר. אז המחר לא זכיתי לנגן לו, אבל
השנה הזאת, הקדוש ברוך הוא, 11 חודש, השבוע הבא זה 11 חודש, הקדוש ברוך הוא הוריד לנו כנראה את כל הניגונים שכנראה הבן שלנו, התכוונו להגיד לו המחר הזה, שהוריד לנו כאלה ניגונים נפלאים ומתוקים. הראשון שהניגון שהיה לי, זה בדיוק על הפסוק הזה של למען יזומך חוות ולא ידום, השם אלוקי לעולם עדיך. הניגון הראשון שהיה לי, שאותו, בכל מקום שאני הולך, אני שר אותו ומנגן אותו לאנשים, מספר להם את המעט שאפשר לספר. ואני אומר לכם את זה, אנשים יקרים כדי לחזק את כולנו, כי באמת, עד היום אנשים לפעמים מתקשרים אליי ואומרים לי, רפאל, אני לא ידעתי, לא שמעתי, הייתי בחו"ל, הייתי פה, אני לא רציתי להגיד לך משהו, אני לא יודע מה אומרים, אמרתי, לא צריך להגיד כלום. לא צריך כלום, תהיה בשמחה, אני בשמחה, תהיה בשמחה. אני לא יכול להגיד לכם שלא עברו לנו לילות קשים, עברו לילות מאוד קשים עם אשתי שהיא הייתה בצער, והייתה כל הזמן חושבת שאולי היא אשמה. אולי אני אשמה, אולי אני לא בסדר, אולי לא לקחתי אותה לרופא, אולי... דיברנו עם הרב, ברוך השם, ביום שישי של השבעה. הרב דיבר איתנו, נתן לנו דעת. הרב אמרנו, אין לך מה להיות, לקבל יצר הרע. יצר רוצה להפיל אותה, חושב שאת אשמה, את לא אשמה, הקדוש ברוך הוא ככה רצה, ואם מסתכלים על התכלית, אז הקדוש ברוך הוא יודע אם התכלית שלו זה שנה ושמונה, אם התכלית שלנו זה 60 שנה, אז מה זה משנה איזה 60 או שנה ושמונה? העיקר, שכל אחד מגיע לייעוד שלו ולתכלית שלו, והעיקר שנעשה את זה בשמחה, ולא בצער. אני חייב לציין הרב, שבשבועות האחרונים, אחרי באמת אשתי, כל מקום שאני הולך להתפלל עליה כדי שהיא... להם זה יותר קשה ככה להפנים את האמונה הזאת. אז השבוע אני כבר כמה פעמים בשבוע אני רואה אותה עם גן האמונה פתוח בבית. חוזר את הספר הראשון, היסודות. כי אי אפשר בלי זה. אתה חוזר ואתה מגלה שאי אפשר בלי היסודות. היסודות של ספר גן האמונה, אתה חוזר ואתה... אני לא אשכח הרב שלפני 10 שנים קראתי את הסיפור שם שהרב הביא על רבי מאיר בעל הנס. ואני לא אשכח את זה איך שבדרך הייתי, אני זוכר לבית ספר, ואני כבר חשבתי על הסיפור הזה בראש שלי. ובדיוק כשקברנו את הבן, זה מה שאמרתי. ריבונו שם, נתת לי? החזרתי לך, מקבל רק שלא פגמתי. נתת לי, אני החזרתי. שתדע לעשות את זה הכי בטהרה שיש. יהי שם השם מבורך. סיפור מחזק מאוד, איך הספרים, איך זה מחזיק את הבן אדם. באמת מה שהוא אמר, שצריכים ללמוד גן אמונה. זה הספר היסודי ביותר. ללמוד עוד פעם גן אמונה, מי שלא למד בגן אמונה ולא חי אותו, לא שיש לו חור בהשכלה, יש לו חור בחיים שלו. אז יעשו. רק הפצה. יאללה, לקחת הפצה, לקחו, תפיץ.